מודל 40. רווח סמוי. מה זה אומר רווח סמוי? זה כאשר אני מוכר משהו אחד, מפרסם משהו אחר, מרוויח במשהו אחר לגמרי. את הדוגמה הזאת, אם אתם זוכרים, הבאתי בפייסבוק, כאשר בא אליי בחור מארצות הברית לייעוץ, מכר ספרים לביטוח, כי בנושא של ביטוח מאוד רציני שם בארצות הברית, והיה לו קשה. אמרתי לו, בכמה אתה מוכר בספר? נראה לי, אז הוא אמר, $100 או משהו כזה, כי הפרסום עלה לו $70. לא זוכר בדיוק את המספרים, אל תפסו אותי במילה, אבל פרסום, כאילו הוא ממש הרוויח גרושים אחרי הפרסום. אמרתי לו, אוקיי, אתה מוכר את הספר $30, $29, זה אני זוכר. והוא שואל אותי, וכאילו, איפה הכסף? מה שעשינו, בסופו של דבר, בחור עשה אגב $3 מיליון תוך שנתיים, מה שעשינו זה דבר הבא. את האנשים שקנו את הספר $29, את הפרטים, את הלידים שלהם, מכרנו לחברת ביטוח, ששילמה הליד $200. פרסמנו משהו אחר, מכרנו משהו אחר, והרווחנו במקום אחר לגמרי. זה נקרא רווח סמוי. עוד בן אדם אחד, שאני מכיר אותו, שעובד לפי המודל הזה, יש לו מספרה, שהוא מזכיר את המספרה הזאת למקצוענים מאוד תותחים, בחינם. התותחים האלה עובדים אצלו שם בחינם. איפה הכסף? הכסף שיש לו חנות תכשיטים. וכל מי שבא לשם, זה בנות ונשים כאלה, מפוארות, ועד שהן יושבות שם, הוא מציג להם את התכשיטים שלהם, ומרוויח כסף בתכשיטים. לא על המספרה, לא מספרים, כלום. המספרה הזו בסך הכל השקעה כדי לפרסם את המוצרים ולמשוך קהל מסוים. מאוד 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 מסוים. חבר'ה, אלה 40 מודלים, יש לנו עוד חצי שעה שלמים, אבל אנחנו נעשה הפסקה קצרה אם אתם רוצים, ואחרי זה אני רוצה לקחת עסק כלשהו, ופשוט, קדימה, ופשוט להעביר במתחנה הזאת, אין בעיה, במתחנה הזאת את העסק שלכם, כדי להראות דוגמה, אין שום בעיה. איך לוקחים עסק ופשוט מנסים להתאים למודל כלשהו מתוך המודלים האלה. אפשר, שימו לב, חבר'ה, לקחת או עסקים שלכם, או שאתם שימו לב עכשיו לאנשים חכמים. אתם לוקחים, אפילו אם אין לכם עסק, אפילו אם אין לכם רעיון, לא משנה מה, אתם לוקחים כל עסק של בן אדם אחר, של עסק אחר, בשקט מעבירים במודלים האלה, באים אליו ואומרים, חבר, אני יכול להגדיל את הקופה שלך. בא לך? 15% מהרווח. בבקשה. יש לכם כלי סודי. לא צריך לחשוף אותו לאף אחד. תשמרו את זה, לעצמכם. מודל 41. אוקיי. מודל 41. בואו נלך עכשיו להפסקה ואחרי זה נעביר...